אוקיי, רדר ימינה, רדר שמאלה, רול, פיץ', משהו מוזר. נכנס לפיינל מהים. בהצלחה. אני לא יודע אחרי מי אני רודף, אבל... ג'י וויז. מיראז' 2000. אוקיי. קשה להשיג אותו. כן, מה היה? מי ישיר פה נוראים זה אתה אמיר? כן. מה, מורים משקל כי? שלום. כמה חורים השארתם במסלול? זה... מי זה במיראז'? אילן.